תודה, תודה, תודה לעמותת אהבת השמחה, על התווים. תודה רבה לכם, לעבודה שלכם, כי אתם עוזרים לנו, לחיילים בודדים. אתם נותנים לי הרגשה שאני לא לבד בארץ, ויש לי למי לפנות. עמותת אהבת השמחה שמה לה מטרה לעזור לחיילים בודדים, חיילים שהשאירו את החיים הנוחים שלהם בחו"ל והחליטו לתרום למדינת ישראל. גם אני הייתי סקפטי בהתחלה מה זה העמותה הזאת שנותנת עזרה לחיילים בודדים, והופתעתי לגלות שיש פה עולם שלם של אנשים באמת עם לב ענק. לוחמי חילוץ והצלה של גדוד 7663 רוצה להגיד תודה לחמ"ל של סנדרה וסימי. סימי וסנדרה יא אלופות! בזמנים מאתגרים אלו אנחנו דואגים לכל מחסורם, מסמכים אותם כל השנה עם ליווי של תווי הזהב וחיזוק החוסן הנפשי, עם תמיכה מקיפה בחגים. קוראים לי חוליאן, אני הולך להשמוד וואי. זה היה כרטיס שקיבלתי מכסף ועשה לי ממש מאוד חג פסח שמח. עזרתם לנו מאוד להבזר כאן מטבחון כדי שנוכל גם לאכול בצורה נורמלית. זה עוזר לנו עם הקשיים שיש לנו, בין אם זה קשיים כלכליים ובין אם זה קשיים רגשיים. זה עוזר לדעת שיש מישהו שרואה אותנו, שרוצה לעזור. אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה רבה על כל התרומות שלכם, זה ממש עוזר לנו. תודה. תודה רבה. קחו עכשיו שותפות בלינק למטה, ובזכות השותפות שלכם החיילים ירגישו שמחה והערכה אינסופית.